אם לא חושבים את זה, יודעים את זה, חשים את זה. זה הידיעה העצמית. מכיוון שזה ה-birthright של כל אדם. זה המצב הכי ראשוני, הכי בסיסי. או אני לא יודע איך לתרגם birthright. זכות מלדה. כן, זה הזכות של כל אדם לחוות את עצמו, כי הוא כבר עצמו. אז זה מה שזה מצביע. אתה יורד לעומק של ההצבעה, מה זה מצביע? אני הנני. מה זה? על מה זה מצביע? כשאתם יורדים לעומק ההצבעה, אתם יכולים לחוות את עצמכם כזה. אוקיי, כל אחד שישב בנוחות.